שם ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברכת השם עליכם בכפל כפליים. זהו שם את ה... כתוב בהגדה של פסח על הפסוק. מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אברהם, יצחק ויעקב. ראיתי בשם הגאון הגדול, רב אלה דסלר, שהוא מסביר. מה פירוש מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? יגיעו... זה לשון הגיע, לפעמים בן אדם מחפש איזה משהו חשוב והוא נכנס לתוך איזה קרטון סגור, נעול. נסה להוציא אותו. רגע, תן לי לגוע קודם כל. תן לי לגוע, כבודו מגיע לתקרה, אני בקפיצה יכול להגיע לתקרה. כל אחד בפרשת הנגיעות שלו. יש נגיעה שלילית ויש נגיעה חיובית. כשאומרים שאתה נכד של פלוני אלמוני, אתה מגיע הכוונה אליו, אתה מזכיר אותו או שאתה רק מנותק ממנו, או שאתה רק... משתמש בתואר שלו. כאן בעל ההגדה אומר, מתי יגיעו מעשי למה? מה זה יגיעו? לפחות אם לא המעשים של אבותיך, לפחות שיהיה תקשורת, איזה נגיעה. יגיעו לשון נגיעה, לפחות שתיגע קצת במעשי אבותיך. לפחות שתהיה איזה נגיעה קצרה במעשי אבותיך. משהו, איזה משהו תקשורתי, חיבורי, לצורך העניין עצמו. ואני אומר, הנגיעה למעשי אבותינו, התיאורים האלה. זה מה שראינו בתחילת הפרשה. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. אומר התנא באבות פרק ג' משנה א', עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. לך עצה לחיים. איזה אדם לא מחפש עצות בשבילו לחטא? כמה אנשים מתרוממים, עולים ועולים, אחר כך, שטות הכי קטנה שהם עושים, כל העלייה שהם עלו, לא רק שהם ירדו איזה שלוש או ארבע קומות, לא רק שהם ירדו ונחתו לדירת גן, הם נחתו מתחת לקרקע. לך תעלה אותם עכשיו. טעות אחת שאדם עושה בחיים שלו. איזה סיבובית אחת שהוא מקבל, איזה סנבור אחד שהוא מקבל, תשטש אותו לכל הצדדים. בא התנא ואומר לך, חביבי, עקביה בן מהללאל אומר, אם תסתכל בשלושה דברים, אתה לא תבוא לידי עבירה. מה הכוונה שלא תבוא? אז מה? אז תהנה מהעבירה. תעשה הסתלבות תקע מסתלבט. מה הבעיה? נצל. היום, שטוב ויכול היום, שמה נמות למחר. מה העניין עצמו? הוא דואג לך. הוא יודע שאם תעשה עבירה מהסוג הזה, כל מה בנית, הכל הולך לטמיון. המשפחה יכולה להרס, הבית יכול להרס, הילדים יכולים לברוח. קטסטרופה בקיצור. בשביל... איזה אינטרס של איזה דקה או שתי דקות, ככה בחתך פתח מהלב. הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. א', דע, מאין באת. תחשוב איך באת לעולם. כלום, כלום, לא היית כלום בעולם. כלום, שום דבר, כלום. הבל, בור, בריק, רוח, שום דבר. מהשום דבר הזה, ברוך השם, נוצרת, דע מאין באת. אחרי שכבר אתה מבין מאיפה באת, לאן אתה הולך? ברגע שתחשוב לאן אתה הולך, לבור חשוך, אין פרוז'קטור, אין הפסקת חשמל, אין חשמל, אין חיבור לחשמל, רימה ותולעה, שום דבר אין בפנים. לא רק שזה בור, גם בור שהוא מתחת לאדמה, גם מכסים את האדם בכמה ערימות של חולות, כאילו עכשיו הוא יברח משם. ולאן אתה הולך? למי אתה עתיד לתן לחשבון? למלך מנחה המלכים על חשבון. ויאמר השם אל אברהם, זה הנשמה, לך לך מארצך, וכנגד דם מאין באת. וממולדתך, לאן אתה הולך? ומבית אביך, לפני מלך מנחה המלכים על חשבון. הגאון הגדול הפורסם, רב צבי אלימלך מדינור ועל הבני שכר, היה דורש את הפסוק הנפלא הזה ממה שכתוב, וזכור את בוראיך בימי בחרותיך. מתי אתה צריך לזכור את בורא עולם? כל אחד אומר, כשהיינו צעירים עשינו שטויות. מה מותר לצעירים לעשות שטויות? לעשות שטויות בגיל 40, זה... בדרך כלל לא עושים שטויות בגיל 40.
לעשות שטויות בגיל 60. תארו לעצמכם עכשיו, אומרים לכם, הסבא רבא שלכם עכשיו הכיר איזה אחת והוא רוצה להביא אותה לבית. סבא רבא, פאפי הגדול, רוצה להביא עכשיו איזה אחת לבית. איך זה יצויר בעיני הנכדים? איך זה שסבא רבא עכשיו מגדל קוקו ועגיל? מה הנכד שלו יגיד לו? זה מגוחך. בטח שנכדים יתביישו בסבא מהסוג הזה. בוודאי שככה. אומר הרב, וזכור את בוראיך בימי בחרותיך. תזכור את הקדוש ברוך הוא כשאתה בחור. לא שאתה בגיל 50-60 שכבר תש כוחו, ואתה שומע מכל המבוגרים, בטח, יש לעולם הדיק, אבל הבלים, והכל שטויות, והכל אבל וכבד. עכשיו, כשאתה אומר עכשיו בגיל 60 אבל הבלים, אין בעיה. את זה אתה צריך להגיד כשאתה בגיל 17. כשאתה בגיל 18 אתה צריך להגיד את זה. עכשיו אתה אומר, אין מה, זה גם לא מאוחר, אבל זה לא דומה. וזכור את בוראיך. אומר הבעל הבני שכר, בוראיך נדרש כאין חומר, בוראיך כתוב ב' ו' א' ר' וכ' סופית. בוראיך זה אותיות בורך, זה אותיות בערך וזה בוראיך. אומר הרב, עקביה בן מעללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת, מאין באת? מבארך, באת מבאר, בתוך הבטן של אמא היה באר מים. לאן אתה הולך? לבורך. ולפני מי אתה עתיד יתדין חשבון? לפני בורך. וזכור את בוראיך בימי בחרותיך. דרך אגב, התרגום יונתן בן עוזיאל מתרגם, מה זה בימי בחרותיך? עד דחילך הלך. בעוד שהחיל, יש לך חיל, חזק. אתה לא עכשיו חולה, אומר, כן, אני אחזור בתשובה שלמה. יש לי צרות, יש לי בעיות, יש לי מכורים. השם יחזיר אותי בתשובה שלמה. בעוד שיש לך חיל, אתה עכשיו גיבור, אתה חזק. ופה בגבורה שלך, אתה יכול לפזול לכיוון העולם הזה. אתה יכול לפזול לכיוון הפזילות השליליות. ודווקא אתה משתמש בכוח הזה לתורה, זה עוצמה וגדלות. כשאתה צעיר, מה אנשים? תן לו צעיר, תן לו שיהנה. בשמיים יש מדור, יש פקולטה, יש מטיפתה מיוחדת לדון את האדם על ימי הצעירות שלו. בגיל 60, 70, 80, זאת אומרת שאדם יותר קרוב, איך אמר פעם רבנו עובדיה, שהוא ספד איזה אדם גדול בישראל, ורב מזדקן, כן? אמר להם חכם עובדיה, אני יותר קרוב ללמעלה מאשר ללמטה. אני יותר קרוב ללמעלה מאשר ללמטה. בטח להגיד בגיל כזה, אבל הבלים זה לא חוכמה. אבל כשאדם ברוך השם בשיא תוקפו וגבורתו, כשאדם נמצא ברוך השם בגדלותו, בכוחו, ושם הוא יודע להתנהג בענווה גדולה, שם הוא יודע לתת קו אחד ופס אחד, ומוחק ומחיקה אחת, ומחיקת טיפקס, וקריאה לחלוטין על ענייני העולם, זה הגדלות. וזכור את בוראיך בימי בחרותיך עד החל החלך. את זה עשה אברהם אבינו. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, בורך, מארצך, וממולדתך, בערך, אל בית אביך, בורך. זה אני אומר כקשר לדברים שלנו, וכקשר לדברי המוסר שלנו, להבין שאסור לאדם שיהיה נתק בינו לבין אבותיו, בבחינת מה שכתוב, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אברהם יצחק ויעקב. אתמול בערב בקהילה שלנו, היה לנו סעודת מצווה, לכבוד אותו צדיק, רבי דוד ומשה, המפורסם, שקבור בכפר הגויים, במרוקו, זה אזור שנקרא טיג'ין טישקה, שזכינו גם להשתתח על קברו. היינו צריכים לעשות ההילולה לפני כמה ימים, לא הסתדר מפאת קוצר הזמן, ומה שהרצון חושק הזמן עושק, אבל הייתה לי חופה אתמול בחצר המלכה. והתעכבתי בחופה קצת, טוב.
בזמן שמילאתי את הכתובה ואת הכל, ברוך השם, הייתי אמור לסיים מוקדם בשביל להגיע להילולה מוקדם. בזמן הזה אני מספר את הסיפור כחיזוק לציבור, וגם שאני יודע שהרבה אנשים ישמעו את זה וזה פחות יגרום להם חיזוק טוב. והתעכבתי בחצר המלכה, באולם השני. הייתה שם עוד חתונה אחת. שהרב המקדש, היה לו איזה עיכוב גדול מאוד, היה שלוש חופות אתמול שם. שהרב המקדש, הייתה לו חופה, לא יודע, עיכוב, אתם יודעים שיש עיכובים, ו... בכל זאת, מחפשים מה זה הרב צריך להגיע מוקדם, זה חתונה, זה לא כל שני וחמישי, זה פעם בשנה. ואז פנו שלפחות אני אמלא את הכתובה, אסדר את הכתובה. אמרתי לרב, אולי כבודו מתעכב, אני לפחות אמלא לך את הכתובה. אמלא את הכתובה, לפחות תגיע על מוכן, רק תחתים לשלום על ישראל. אפילו אני אחתים אותו, תגיע ישר תעלה לחופה, לא לעכב את הזוג, זה כבר מאוחר. רבותיי התיאורים והקדושים. על פי כללי הנתונים שיש בידינו בידי הרבנות הראשית, כתוב באחד מהסעיפים שרב שעל שמו יצא כתובה, כן, אינו רשאי להעביר את זה לרב אחר. אינו רשאי להעביר את זה למישהו אחר, מכל מיני סיבות שהיו בעבר. טוב, אותו רב התקשר, דיבר איתי, אמר לי, תשמע, אני תקוע, תעשה לי טובה. עזרתי לו בדבר. כשאני בא למעלות את הכתובה, אני בא למעלות הכתובה, השם של החתן דוד הוא משה. הגעתי צריך להגיע מוקדם לסעודה, גרם לי לעיכוב של עוד איזה חצי שעה. גרם לי לעיכוב של חצי שעה. הגעתי שעה פלוס אחר כך, אבל ברוך השם מת השם הייתי. רק לומר לכם שתראו איזה פלא פלאים של צדיקים, ברוך הוא ברוך שמו, איך הקדוש ברוך הוא מסדיר את עולמו אפילו בדקות כאלה, אפילו ברגעים כאלה קטנים. אני אומר ברוך השם, אם אנחנו יודעים להסתכל בעדשות נכונות על החיים שלנו, אין רגע אחד שאין ניסים ונפלאות. על ניסיך ועל נפלאותיך. בניסים ונפלאות כתוב, הוא לבדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו. בנפלאות, רק בורא עולם יודע מה הוא עשה לנו. בניסים אנחנו צריכים לבדוק כמה דברים שאנחנו חושבים שהם ככה צריכים להיות, וזה לא נכון. הם לא ככה צריכים להיות. אין שום דבר מובן מאליו. לכן אני אומר, זו הזכות שלנו של הצדיקים שלפחות יתקיים בנו. מתי יגיעו מעשינו? לפחות מתי ינגעו ידינו? ויהיה איזה מגע מסוים בינינו לבין הצדיקים שלפחות נגיד אנחנו לא במדרגה של הצדיקים אבל לפחות נגיע, לפחות שניגע בהם לפחות נגיע, אני מגיע לתקרה קצת אני לא יכול להדביק את הקף שלי על התקרה אבל לפחות יש איזה נגיעה מזו אבל נתק גמור לחלוטין קרע גמור לחלוטין זה ודאי שלא רבותיי התיאורים הקדושים והאר עינינו בתורתך חזקו ויאמץ לבבכם ברכת השם עליכם בכפל כפליים. קדיש וכבוד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.